שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם שובי גם יגאל סמטויז וייתה והיום אנחנו עושים את הסרטון השני שלנו של המשחק המדהים ללא מתחרים שנינו מכורים חברים זה בהחלט המשחק הקופסה הכי טוב שאני שיחקתי בו עד עכשיו באמת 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 אז קודם כל המון תודה לחברת הקובייה על כך ששלחו לנו את המשחק הזה שנוכל לזכור אותו עבורכם כתוב פה קרב מהאגדות קרך ראשון ללא מתחרים בשתי מילים ועדיף שתראו את הסקירה הקודמת כי שם אנחנו מסבירים את החוקים הפעם אנחנו נראה יותר את המשחק באנגלית אלמץ' אמור להפגיש דמויות לא קשורות אחת לשנייה לקרובות. אוקיי, החוקים אומנם, המנחים הם אותו דבר, כמובן, אבל לכל דמות יש את היכולות שלה, אז אתם פשוט יכולים לקחת את הדמות שלכם עם כל הקלפים שלה וכל היכולות ולעבור למשחק שללא מתחרים אחר. קיצור, לקחת כל דמות שאתם רוצים נגד כל דמות שאתם רוצים. המשחק הזה ספציפי הוא לשניים עד ארבעה שחקנים, המשחק הקודם שסקרנו, שזה היה רובין הוד נגד ביקפוט, זה היה לשניים, אבל אנחנו תכף נסדר אותו וזה, רק אני רוצה לציין שיהיו עוד דרכים ויש מלא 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 דמויות כאלה שאפשר לשחק איתם, שזה מטורף, אוקיי? ואת הדברים האלה אפשר לקנות כבר היום בחנויות צעצועים ברחבי הארץ, אנחנו פשוט הולכים לעשות משחק ונדבר קצת על הדמויות, יאללה, בוא נוציא את הכל מאריזה. חברים, דבר ראשון, ככה נראית הקופסה, אנחנו כבר הוצאנו שתי דמויות. במשחק הזה ישנו ככה, ישנו את סימבד, ישנו את אליס, יש לנו את מדוזה ויש לנו את המלך ארתור. אני בחרתי לשחק עם מלך ארתור, איתה, איתה עם מדוזה. לי שוליה אחת, והשוליה שלי זה מרלין ואיתי, כמה שוליות יש לך? שלוש. שלוש שוליות, איך קוראים להם? ארפי. ארפי, אוקיי. אז אני שמתי את השוליה שלי ואת הדמות שלי פה. לגבי החיקויים הבסיסיים, שוב, אני אומר לכם, תחזרו לסרטון ה... מקורי שעשינו על הביגפוט נגד רובין הוד. אוקיי, וספציפית רק לגבי המלך ארתור, הוא נורא מיוחד בקטע שהוא יכול לזוז אמנם שתי תזוזות, הוא תוקף פנים אל פנים, בדרך כלל יש לו התקפות די חזקות, ובעצם הקטע שלו, שבכל קרב אני יכול לשדרג את ההתקפה שלנו עם קו של דרוג, אז אני תמיד יכול לעשות התקפות מאוד חזקות. Uh, וזהו, זה פחות או יותר הקטע שלי, ויש לי את, כמובן את, uh, את מרגלין, שיש לו שבע כוח, והוא שוליה אחד החזקים שיש. איתי, מה לגבי מדוזה? Uh, אני תוקף מהרחוק, יש לי שלוש תזוזות, ובתחילת קרב, כל מי ש... אני בוחר אחד מהלוחמים שיש באזור שלי, והוא מקבל נקודת נזק אחת. בלי שום קשר, מצוין. בתחילת קרב? Okay. או בתחילת תור? בתחילת תור. Oh, מצוין. טוב, אז אני מתחיל? כן. Okay. אוקיי, okay, הנה אתה, בסדר גמור. בואו נראה, אגב מרלין יודע לתקוף מרחוק, שזה קטע נחמן, אוקיי, אז אני משתמש ישר בקלף פעולה, זה הצד הראשון שלי, הבט בארבעת הקלפים העליונים ברמת קלפי הפעולה שלך, אוסף שניים מהם לידך ושים את שני הנוטרים לפי סדר איך שבא לי, אוקיי, אז אני מסתכל על ארבעת הקלפים האלה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אני בוחר מה להשאיר, אני משאיר את זה, ואני משאיר את זה, ואת אלה אני שם לפי הסדר הזה. והדבר השני שאני הולך לעשות, זה אני הולך לעשות תזוזה אחת לפה, ובעצם אני לוקח קלף כי עשיתי תזוזה. איתה את תורך. אוקיי. אני הולך לעשות תזוזה. לוקח קלף. אתה עושה תזוזה במקום או שאתה זז? אני זז, שתיים. אוקיי. עכשיו אני זז במקום. הוא לקח עוד קלף, מצוין. טוב, אני אה, זז אחד, אוקיי, לקחתי קלף. עכשיו אני, אה, עכשיו אני רוצה לתקוף, אוקיי, אז אני אה, תוקף אותך. אתה משדרג? את המתקפה, לא, כי אני לא תוקף עם מלך ארתור, רק ארתור יכול לשדרג אה, ארתור יכול כן. פותחים. אוקיי, תקפתי עם ארבע, אתה הגנת עם שתיים. <מתיל את כל ההשפעות> אז אני, במקום לקבל לאחר הקרב, אם ניצחת בקרב אחר אחד הלוחמים, אז זה אותו, עד שהם יש פרצות, אני לא עושה את זה. אז בקיצור, יש לך שניים נזק, אוקיי? ובזה אני בעצם סיימתי את התור שלי. נקרא אוקיי, עכשיו תורך. חבר'ה, אני מקווה שאתם מקלטים מה קורה. אנחנו משתמשים בקלפים שלנו בשביל לתקוף, אנחנו זזים עם הדברים שלנו, עם הדמויות. אה, על המגרש בגלל שאני בתחילת התור נמצא באותו עסק עם המדוזה אוטומטית יורד לאחד חיים. יפה פשוט גם תסתכלו על הדמויות תראו איזה יפים הם. כאילו באמת משחק סופר מושקע. אוקיי okay, והכל פה נלקח כל כך בחישוב שלא משנה איזה דמות אתם לוקחים לאיזה משחק אין מישהו שהוא ממש overpowered על אחרים שזה חלק יפה. אני כן. זז. כן. אני נשאר במקום. Mm -hmm. ואז אני תוקף אותך. אתה תוקף עם מדוזה את מרלין. סבבה. אני מגן? מוכן? שלוש, ארבע, גו. אוקיי, בלבול, במהלך הקלב מנע כל נזק שהוא לאח... לאחר הקלב, אני רשאי למקם את מלן בכל משבשת שבא לי. מצוין? בכל המפה או בכל האזור. בכל משבצת. אוקיי? Okay, מצוין. טוב, אז זהו, אתה סיימת את התורך, ואני רגע חושב אם בא לי לשים אותו איפשהו, והתשובה היא כן, אני רוצה לשים אותו, אותו כאן. בסדר? כן. יופי. אז עכשיו, מה שאני עושה, התור שאני מתחיל, אני זז שניים, לקחתי קלף, אני תוקף אותך עם הקלף הזה, אני תוקף מלן, תוקפת מדוזה. אתה משדרג? אני לא משדרג. ייי. יאללה, פתח, קדימה. <אח> יופי, אני תקפתי עם שלוש, איתי הגן עם שלוש. אבל מאחר ו... ומאחר הרוחם שהתחיל במקום אחר, אז הקלף הזה שווה לחמש. Mm. אז בעצם אני מסב לך שתיים נזק, אוקיי? ואתה יכול להזיז את הלחם שלך עד שלוש משבצות עכשיו. אתה מזיז? לא. לא, סבבה. אתה מקבל נזק אחד? אני מקבל מארתור, כן? כן. ארתור מקבל נזק בגלל שאני יושב על אותו השטח ביחד עם המדוזה, שזה מגניב. אני תוקף? איתי תוקף מים, מי? מי. עם נדוז את ארתור ואני משדרג. אוקיי, okay. אתה יכול לשדרג, יש לך כזאת יש יכולת. יש לי קלף כזה. אה, יש לך קלף כזה. סבבה? אז אני מגן. מוכן? פתח. אני מגן סך הכל עם שלוש, אתה? שבע. אתה תוקף עם שבע, תראה לי. שלוש וארבע. וואו, יש לך חתיכת שדרוג. אז אתה עושה לי בעצם נזק של ארבע, נכון? יפה. אז משבע עשרה הדמות שלי יורדת לשלוש עשרה. מצוין. וגרע לי יש לך אותו, לא? כן. אוקיי. Okay. אני תוקף אותך עוד פעם. עם מדוזה? כן. מגן? פותחים. הוא תקף אותי עם אחד, אני מגן עם אחד. אז אין אז נזק. אז ניצחת. כן, ניצחתי, ולאחר הקלף, אם ניצחתי, אני לוקח שני קלפים. אם ניצחת, אז okay. okay. אני yeah, ניצחתי, כי לא, לא נגרם נזק. אז אני לקחתי שניים, ועכשיו זה תורי. יפה מאוד. אוקיי, לאט לאט. טוב, ראש. אז עכשיו ככה, אני משתמש ביכולת הזאת של המלך ארתור למצוא את אקסקליבר ברמת הקלפים שלי, אוקיי? Okay. אקסקליבר זה הקלב... אקסקליבר זה שלוש, אה, שש נזק. זה, כן, אז אני שם את זה. אז אני מסתכל איפה נמצא אקסקליבר. אתה אמור ערבב אחר כך. הנה, אה, לא, הנה, לא איפה, הנה ועכשיו אני מערבב את שאר הקלפים שלי. יופי. ועכשיו אני תוקף אותך. עם הקלף המגניב הזה, ואני גם רוצה לשדרג את זה. או, וואו. זו התקפה. איי, איי. ושדרגתי אותו עכשיו, וזאת ההתקפה שלי. כמה זה היה, זה תשע? יאללה, פתחנו. האם אתה לקחת בטל את הכל? לא. לא. אז אני תקפתי את איתי כרגע עם תשע, שש זה ההתקף של אקסקליבר, ועוד שלוש, זה, זה יוצא תשע, איתי הגן עם ארבע. היריב שלך חייב להשליך קלף אחד. מצוין. אז קודם כל, אתה עשית נזק? תראה לי כמה נשאר לך חיים? ש... ש... שבע. שבע. עכשיו אני חייב להשליך איזשהו קרב. כמה לך חיים יש? שלוש עשרה. אז אני משליך את הקלף הזה. אה, אני חייב לומר לך מה השלכתי גם. כן, תורך הלב. אתה עושה לי נזק, אני... נכון? כן. בגלל שאני גר איתך באותה משבצת. כמה יש לך חיים עכשיו? שבע. שבע, מצוין. אוקיי. אני זז. <אז <אז במקום, אוקיי. שנייה, לא החלטתי את זה. תראו okay. כמה קל לקלוט את הדינמיקה של המשחק. כל תזוזה, נקודה. במקום, ואז כן. אני זז עוד פעם. הוא לקח שני קלפים, ופה זה נגמר, נכון? שנייה. רגע. ואז אני זז, אני זז לפה. מצוין. אחת, שתיים. טוב, עכשיו תראו איזה קלף מגניב אני עושה. דבר ראשון, אני מפעיל את זה. רוחות חסרות מנוח פחה ומשבצת כלשהי באזור שבה נמצא מרלין. שזה המשבצת הזאת. כל, כל לוחם יריב <מצדוד> במשבצת זו, זה שניהם פוגי נפגעים, כל <מצדוד> לוחם יריב במשבצת זו או <מצדוד> משבצת הסמוכה האלה יספוג שתי נקודות נזק. אם לפחות לוחם אחד הוא בס בדרך זו, שלוף קלף אחד. אז מה <מצד> שקורה, הוא מת, הוא חוטף שתיים נזק, נכון? ואני מקבל קלף אחד. יותר מזה לא יכול להיות. אז נשאר לך חמש, נכון? כן. <מצד> יפה, אז עכשיו אני מתלבט מה לעשות, אני בעצם זז אחד ולוקח קלף. תורך. תורי? אתה עושה לי נזק אחד, לשני היליבים שלי, לשני הדמויות שלי. לא, רק לאחד, אני אמור לבחור. אה, תבחר. אני בוחרת ארתור. ארתור, אז יש לי עכשיו אחד עשרה פה אצל ארתור. אני משתמש בזה. מה זה עושה? תספר לי. אני יכול להזיז את כל הלוחמים שלי. עד שלושה משבצות, ואני מחזיר הרפי אחד לחיים. יאללה, ניתן בראש. אז אוקיי. אחד, שתיים, אוקיי? אחד, שתיים, ואחד, שתיים. מצוין. ואתה מחזיר הרפי לחיים, לא? כן. איפה אתה צריך לשים אותו? בטח באוזר, באזור, באזור, באזור של המתו-זה. באזור. באזור, יאללה, ניתן בראש. אז אתה הרפי, ואני שם... פה. אוקיי. לגיטימי. סבבי. יאללה. יש אה... לי עוד משהו שאני יכול לעשות. אה, יש לך עוד פעולה? כן. מצוין, תן בראש. אני תוקף. אתה תוקפת, ואתה יכול לתקוף את מי? מלך. אוקיי, אני מגיע. תודה רבה. פתח, ארבע, ו... תח, ארבע אה. לעומת שלוש, הצלחתי להגן, ואם ניצחתי את הקרב, אני יכול להזיז את עצמי שתי משבצות. אוי, אוי. מצוין, אוקיי. אז אוי. אני ניצחתי את הקרב, ואני מזיז את עצמי רק משבצת אחת, האמת. כי אין לי שום יתרון בלהזיז יותר. סבבה, אני מתחיל? כן. Okay. יאללה, אז קודם כל אני זז, אני לוקח קלף, אוקיי? Okay, אחד, שתיים. אה, לא, סליחה, התכוונתי איתו. אחד, שתיים. בסדר? ואני אה, תוקף את ההרפי שלך עם מרלין. יופי, יופי. אתה עם שלוש, אני עם שלוש גם, אז זה יתאפס. אה, לא, זה חמש אבל. אם הלוחם שלך התחיל את המשבצת בערך במקום שונה, אז הקלף הזה הוא חמש. אין לך איזה ביטול פה? לך יריב שלך חייב להשליך קלף אחד. אז אני חייב להשליך עוד קלף. כן, ויש לי שלוש חיים. והרפי שלך מתו. אוקיי, ואני משליך קלף. השלכתי קלף. זהו, נכון? יאללה, תן בראש. אני זז. אוקיי, במקום, ואני משתמש אתה קיבלת קלף? מה? לקחת קלף? כן, כן, אוקיי. ואני משתמש בזה, עוד פעם. שזה עוד פעם להזיז את כולם, ולהחזיר הרפי לחיים. כן, אני לא מזיז אף אחד ואני מחזיר את הרפי לפה. מצוין. תורי? כן. יופי. אז אני קודם כל זז לפה, ולקחתי קלף. תקוף, תנו טוב, אני עושה משהו מעניין אחר. אני משתמש עם מרלין בשביל ככה. אז, אז כל לוחם עד שלוש משבצות, כולל לוחבים של יריב. Oh. כן, בדיוק. אז אני מזיז אותך ככה. אחד, שתיים, שלוש. המדוזה שלך הגיע לפה, אוקיי? Okay. וזהו, נכון? כי זזתי לפני זה? עם מלך ארטו זזתי, כן. עכשיו אותך. אתם מבינים עד את כמה הדינמיקה של המשחק הולכת שאני כל הזמן מנסה מבין להגיע מבין קרוב נזק. אליו, ואני מקבל נזק. אחד, כן. אז עכשיו אני בעשר. אני זז. הוא זז. במקום. לא במקום. 아, אני קודם לוקח כלפי. נכון. תברח, תברח. אחד, שנייה. אחד, שתיים, שלוש. Mm -hmm. כן. ועכשיו אני זז. ונשאר במקום. טוב, חברים, מאחר ואני לא רוצה שזה יהיה עוד יותר מדי ארוך, אנחנו נגיע ישר לסוף המשחק. טוב, איתה, אני תקף אותך עם uh, שלושה קלפים, אתה גן? אני מגן. עכשיו אני רוצה, אני תקפתי כמובן עם uh, um, ארתור את מדוזה, ועכשיו זה קלפים מאוד מיוחדים, כי הקרבה אצילית אומר כזה דבר, שבמהלך הקרב אני רשאי לשדרג את ההתקפה הזו, אז ההתקפה הזאת היא שתיים, ואני משדרג אותה עם זאת, אז זה כבר שווה לארבע, פלוס שדרוג רגיל שמותר לי זה עוד שתיים. אז, uh, אה, uh, שלוש, סליחה, אז זה התקפה של שבע. סך הכל, ולטע? Uh, אני הגנתי עם ארבע. הוא הגן עם ארבע, הגן עם ארבע, זה אומר שעשיתי לו נזק של שלוש. ו? הוא מת. ובזה נגמר המשחק, חברים. תקשיבו, הקטע היפה במשחק הזה, אוקיי? שאתם חייבים להכיר היטב היטב. את הדמויות שאתם uh, uh, שולטים עליהן, אוקיי? Okay? Okay. כי צריכים להשתמש ביכולות. איתה עשה משהו נורא נכון במהלך המשחק, בזה שהוא השתמש בהרפיס שלו בצורה הכי נכונה שהוא יכל. אוקיי, הוא החזיר אותם לחיים, כל הזמן הוא ניסה להיות חוצץ באמצע, ואני עשיתי משהו נכון מבחינתי, ארתור מכה מאוד חזק, אוקיי? Okay? וזה למה ניסיתי לצמצם מרחק כל הזמן. משחק פשוט מדהים, חברים. אין כרגע okay. מבחינתי משחק שאני נהנה לשחק בו יותר מהמשחק הזה. משחק אסטרטגיה עם חוקים מאוד ברורים. יש עוד מלא לסיגות וללמוד ולגמוד להשתמש בהן. כן, וברוסלי יש. ברוסלי יש, וטירקס, ומה לא, כאילו יש מלא מלא דמויות חברים. וזה פשוט כיף לא נורמלי אחד המשחקים הכי מומלוצים בעולם היום לדעתי וזהו משחק אסטרטגיה כיפי, מתאים לכל המשפחה בין שניים לארבעה שחקנים סופר דופר מומלץ חברים צפו לי בתגובות איזה דמות אתם הייתם לוקחים לשחק. ספציפית אגב רק להגיד לכם שתי מילים על שתי דמויות הנוספות שיש בסט הזה סימבד הקטע שלו שיש לו אמנם עוזר אחד אבל הוא יוצא למסעות והמסעות האלה שאתם משתמשים בהם כל פעם משדרגים את המתקפה התקפ... שלו יותר ויותר, ויותר ואת ויותר. הוא נהיה מאוד מאוד חזק עם הזמן, וקטע של אליס שהיא יכולה להפוך לגדולה וקטנה ולפי זה או שהיא זזה יותר או שהיא תקפת יותר, או כל או אחד החוקים לא קשורים אחד לשני בכלל, כל דמות היא שונה וזה החלק היפה במשחק. אז חברים, אנחנו ניפגש בסיקור הבא ואתם באמת ממליץ לכם, תתנסו במשחק הזה, סופר <אח> מומלץ.